אתם לא מאמינים, זה אייטם מטורף. שישי שבת במרכז ה... ביג. וירידים בבאר שבע. תערוכת יופי בינלאומית לכלבים. עכשיו, אני לא מדבר איתכם רק על יופי, אלא על כלבים יוצאי דופן, כמו הפיגלט הזה ששם קופץ על האמא שלו. אנחנו נתחיל אחד-אחד. זה בבאר שבע התערוכה בשבת, נכון? שישי שבת. שישי שבת. אוקיי. במרכז? ביג. כן, ליד הבאולי. מה, זה קניון כזה? כן, זה קניון פתוח. אוקיי, לסי. מה אתה... איך קוראים לך? יוסי רוטשילד. שלום, יוסי רוטשילד. שלום. ספר לי על לסי שובי. זה הקיטאינו. הקיטאינו? הקיטאינו. על שם אזור ביפן. גזע מאוד מיוחד, נכס לאומי ביפן. נחשב כמשהו מאוד מפואר ואציל. הוא יפהפה. אבל אם אתה לא מאכיל אותו, אוכל אותך, או מה קורה? מה הבעיה איתו? לא, אין שום בעיה. נחמד. אם אני מלטף אותו, אוכל אותי? לסי, שובי. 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 קינו. היי, סקורה. סוד. הוא אוהב סרטי מנגה? אתה יודע, סרטים מצוירים. סמוראים? הוא מקסים. שלום לך, קרובת משפחתי. שלום. עירית, מה שלומך? תודה. ספרי לי רגע על ה... עכשיו היא מסובבת ראש. שוקו, לא יכול גם ללטף, אז אני אעמוד. כן, זו שוקו, קוקר ספניאל אמריקאי, הגיע אלינו לפני כ-9 שנים מקנדה. אוקיי, כן, כן, מתוקה. זה כלב ספורט? זה כלב ספורט, זה כלב צייד, בהתאחדות האירופאית היא נחשבת לכלב צייד, בהתאחדות האמריקאית, קבוצת הספורט בתוך כלבי הצייד. כמה כאלה יש בארץ? בסביבות להערכתי בין 100 ל-150. צ'י. טוב, היא מקסימה, ואני חייב, אני נוטש אותך שנייה. היא כלבת לוויה טובה. היא נראית לי קסם של מתיקות. נחמדה עם כולן. אוקיי, ספרי לי על ה... מה זה? סיני מצויית. איך? סיני מצויית. ומי את? אירנה. אירנה. ויש לך סיני מצויית? כן. שלום, סיני מצויית. כולם פה אגב, אני רואה באופן כללי מסין או מיפן. זה כלב עתיק? מאוד. למה? כן, אני יודע, יש לך מה. עוד יש תמונות של הגזע, עוד מהמיתולוגיה הסינית, מלא יש. הבנתי, ואיך קוראים לו? קלילי. קלילי, בשושי, ואין לו שערות על הגוף, נכון? זה לא שגילחת אותו. לא. את מחזיקה באותו אירוע? איך קוראים לך? אולגה. אולגה. והוא אותו... כן, זכר ונקבה. זה שניהם שלכם, בקיצור. כן, כן, קוראים לו יוליוס. יוליוס. תגידי, זה יקר כלב כזה? מאוד. מה זה מאוד? $1,000? יותר. הצחקתי אותך. לא, יותר. לא, אני אומר יותר. טוב, עכשיו פה יש משהו שאני פשוט לא ראיתי בחיים שלי, אני לא יודע מה זה. מה קרה להם בראש? זה בדלינגטון טרייר. הכניסו אותם כאלה... זה בדלינגטון טרייר, זה כלב אנגלי, כלב צייד בעצם. נשמע לי שגם אתה אנגלי. אני דרום אפריקאי דווקא. אוקיי. וזה כלב צייד, והבאתי אותם דווקא משוודיה. אוקיי, אז מה, הוא תופס את החיה ונותן לה נוגרה עם ה... הם מאוד מהירים, כלבים מאוד מהירים, אבל גם אוהבים מאוד. אוקיי, בעצם הם גם מאוד מוזרים. טוב, כן, יש משהו מהכבשה בכלב. מי זה? זאת אלסקה. אלסקה, ומי את? אני עדי. עדי, נעים מאוד. אלסקה, הרבה בונזו את אוכלת, או דוגלי, או מה שזה לא יהיה. המון. יו, היא ענקית. כן. איך קוראים לה? קוראים לה אלסקה, היא טרייר רוסי שחור. טרייר רוסי שחור. הגיעה ממונאקו. חשבתי שטרייר זה כלבים קטנים. וזהו, היא תתחרה בפעם הראשונה בארץ. היא הגיעה ממונאקו? אוקיי, אז שיהיה בהצלחה רבה. תודה. כאן יש לנו את... צ'יקיטה ומירה. ומירה. היי צ'יקיטה. זו גריפון בריסלית. הגזע כשמו מקורו בבלגיה. איזה קסם. כן. מתוקה. זה גיזמו. גיזמו! מהגרמלינס. אוי, טיטי, קיטי, קיטי. יש לה אף כזה פנימה. נכון. ואחרונה חביבה מחזיקה את שני הכלבים המקסימים האלה. קרן טרייר, דורית. דורית, ומי אלה? אמי ואוסקר. שהם? שניהם משוודיה, שוודים, ממוצא אנגלי. קרן טרייר. מדובר באריסטוקרטיה מטורפת, אין פה אחד שהוא סתם ישראלי. זה שוודיה ממוצא אנגלי, אבל זה כלבים מדהימים. סינים, יפנים היה לנו, אנגלי. כן, זה גזע שהוא בלי נשירת שיער, בלי ריח גוף, מותאם לילדים, משתמשים בו המון לזיאותרפיה עם ילדים בגלל התכונות המדהימות שלו.
וכמובן את כולם נוכל לראות בתערוכה. אז בבאר שבע, שישי שבת, בביק? בביג. בביג? כן. אוקיי. אז בואו בהמוניכם, יהיה עוד כמה עשרות כלבים, אני מניח. יש שם עוד הרבה עשרות כלבים מתרגשים, יגיעו כלבים גם ממערב אירופה, קפריסין, רוסיה, מהארץ כמובן. וואו, וויקה. פרסומות, ואנחנו כבר חוזרים, באר שבע, שישי שבת, ביג. כל החבר'ה לך הנחמדים האלה. פי. יודעת עברית? כן. שלום, שלום, כן.